להתאפק בשום דבר חוץ מגמורה ופייסס ומישנה וזה הכל. ומה שיש היום מתחדש שלא היה בזמן קודם, בזמני, לא היה כאלה דברים. פה עושים תמונות ופה קוראים כל מיני שטויות, ספרים. זה הכל מזיק לכל הטבע ולכל הגן עדן ולכל הגיהנם. הכל זה מזיק. אסור להחזיק נגן ביד ואסור להחזיק שום דבר של שמיעת שירים וכל הדברים האלה, לא לנגוע בהם כל החיים. בשום אופן לא. אף ילד אסור לנגוע בדברים האלה. זה נקרא שהוא לא נעשן דברתנו על איבי, הוא נעשן דבר אחר על איבי, אז נותנים עליו שיחשוב כל מיני שיעות כל היום, ולא יהיה בטבע ולא יזכה לו אלו מבוא ולא יזכה זה. זה אסור להשתמש בשום מכשירים היום, זה הכל, כל המכשירים הכשרים הם טרייפים גמורים. אסור לנגוע בזה ואסור שום דבר. ולימוד המשנה, זה העיקר, מה שאתם צריכים לעשות, אתם יכולים לעשות, וזה החיוב גמור.